חנוכה שמח, אני סילבי. חנוכה שמח, אני קלוד. תגורי. אנחנו לומדים באולפן של המחלקה לעידוד עלייה בהסתדרות הציונית במזון אלפור. עם המורה, אתי אביאני, זאת המורה טובה. אנחנו אוהבים את חג החנוכה, זה חג של אור. אנחנו מדליקים נרות בחנוכיה שאבי הכין. הוא הכין חנוכיה לכל אח ואחות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, דשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה. אמן. אנו מדליקים ועל הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית על אבותינו בימים ההם בזמן הזה. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. מה את עושה, אימא? אני מופעה את סופגניות. אנחנו אוכלים סופגניות שעתידית. שבון! חג שמח!